אבל לפני שהייתי חייל בצהל, הייתי חייל בצבאות השם. אני לא יודע אם הוא פה, היה לנו שלוח חב"ד במושב, קראו לו אלימלך שחר, הרב אלימלך שחר. ואנחנו, ילדי המושב, אהבנו אותו אהבת נפש, וכל שבוע היינו מגיעים לפעילויות של הרב שטרוכליץ, אז קראו לו. והיה לנו המנון, אני אלמד אתכם את ההמנון הזה. מוכנים? חיילי צבאות השם בבית גמליאל, מחכים לבוא הגואל, עם המגישית בעוז ובגבורה, נביא את המשיח אלינו במהרה, הרבי הוא הרמטכ"ל איתן, נריע לו בשליחותו נצא הישר הסגן, הקרב מנצח את היצר, נתגבר עליו צה"ל, צבא הכנה לגאולה.